במהלך השנים פסקתי בכל מיני דברים, ובעיקר בקומיקס, לפני שהיה אינטרנט. לא הבאתי לפה דוגמאות, אבל לפני שהיה אינטרנט, קומיקס זה בעצם מה שהיה, כי היה נייר והיה זירוקס, והיה את כל הטרחה של להפיץ את זה בחנויות, ואז לקחת את הכסף ולהניח מדפים וכל זה. כשהגיע האינטרנט, אז המחשבה לעשות קומיקס זה לא דבר ראשון שעלה, כי היה אפשר, למדתי פלאש והיה אפשר לעשות כל מיני דברים, אני אראה לכם חלק מהדברים שעשיתי באותה תקופה, בתקווה שזה יעבוד. זה שיר אינטראקטיבי. כל פעם שעוברים מהמיון. דוגמה לדבר אחד, כאילו זה השיר האינטראקטיבי. בתור דוגמה אחרת, הדבר הזה, הפעמוני רוח האלה, מורכב מחתיכות שהן בכוונה קצת גדולות מדי. לאינטרנט של היום זה לא ממש משנה, אבל לאינטרנט של אז זה מאוד שינה, הן היו טיפה גדולות. כל נגיד חתיכת תמונה כזאת הייתה שוקלת 150 קילו, שזה היה ממש המון, וכל הכוונה הייתה שזה ייתן איזושהי משקולת בזמן שזה עובר, כי אז מה שקורה זה שכל פעם שפותחים את זה, זה עולה אחרת. לא, קשה, כלומר, פשוט כי ברגע שזה רק מתחיל לעלות, ברגע שדבר אחד מתחיל לעלות, הוא מתחיל לעבוד. כן, פשוט לא... היום זה לא מתפקד ברמה הזאת. זהו, שפה בכל מקרה לא היה פרילודר. אם הייתי עושה את זה היום, הייתי עושה כל דבר במשקל נגיד 2 מגה, ואז קודם היה עולה חתיכה אחת, ואז היה לוקח עוד כמה שניות עד שעולה חתיכה אחרת, וזה היה יוצר מצב שמי שיש לו חיבור מהיר רואה את זה אחרת ממי שיש לו חיבור איתי. יש איזושהי אינטראקציה קטנה, זה לא ממש משנה. ובכלל שמעתם מה שדיברתי כשהיה את כל המוזיקה והרעש בזה? אני מניח תכף. והשאיפה הפכה להיות כל הזמן אנימציה, כי אם יש את הדבר הזה, האינטרנט, והכל זז וקופץ וכל מיני דברים, אז עכשיו מה, אני אבוא ואני אעשה קומיקס, והכל יהיה פתאום סטטי ויחזור להיות שמרני כמו שזה היה פעם, וזה... לא היה נראה. מה שכן, כן עבדתי בתור עצמאי, וכל הזמן היה לי רווחים של זמן באמצע, והייתי צריך להתפתח בזמנים האלה. ובגלל ששאפתי לאנימציה, עבדתי שנים עם במאים, וגם חלק מהעבודות שעשיתי היו אנימציה, חשבתי על אפשרות של לכתוב תסריט באיזשהו אופן לסרט אנימציה, שלא יהיה לשבת מול וורד, שזה פשוט דבר בלתי נסבל, ואני אוכל לכתוב תסריט לסרט אנימציה. ואז כמובן, הדבר הראשון שעלה בדעתי זה לעשות קומיקס. עכשיו, כל העבודה הזאת עם פלאש, הדברים האלה שראיתם שהם מאוירים בווקטורים, במיוחד נגיד הדגים, ששנייה נפתח את זה ואני אעשה עוד רעש, הכל מצויר בווקטורי. התוכנה שעבדתי איתה באותה תקופה, הייתה... רק שנייה, נראה זה עובד. הייתה פרי-אנד. זה עובד או לא עובד? ובגלל שעם כל העניין הזה יש פלאש ורשת איטית וכל הדברים האלה היה צריך לעבוד מאוד מאוד קל, הדבר הנכון לעשות זה וקטור. זה אגב פרויקט שאתם תראו מתישהו לקראת הסוף. ככה אני עובד. כלומר, עד היום, אז זה היה עם פרי-אנד, היום אני עושה את זה עם אילוסטרייטר שפחות מתאימה לזה. אתה לא עובד עם עץ, נכון? אתה עובד עם עכבר. אני עובד עם עכבר, ויש את הכלי הזה, ואני פשוט מחבר וקטורים. ואני לא משתמש בקווים, אני משתמש רק בשטחים. כלומר, מה שנראה כמו קווים, זה בעצם שטחים
שאני פשוט יכול לשלוט באובי שלהם. זה ברור? אני... מהווידאו? אני נפתח את הוידאו השני, אולי יש שם משהו יותר... זה פשוט טסטים שעשיתי לפרויקט כמה שנים אחרי זה, בשביל לראות שאני יכול לצלם את המסך בזמן שאני עובד. אז היה לי איזושהי יכולת יוריד בסיסית בדבר הזה. היה לי איזושהי הבנה בסטורי בורד ובקומיקס. לא היה לי את היכולת, ואני חושב שעדיין אין לי את היכולת לשבת ולכתוב תסריט. כלומר, לשבת ולבוא ולהגיד, יבוא הבן אדם הזה, יהיה את השוט הזה מפה, יעשו ככה, ובמיוחד להתמקד בדיאלוגים וכל מיני דברים. אז מה שהתחלתי לעשות, יום אחד, כשחברה שלי הייתה אצל אמא שלה, פשוט ישבתי והתחלתי לעשות קומיקס. אמרתי, נראה מה יהיה. ועשיתי דף קומיקס. התחלתי לייצר איזושהי דמות. יצא שיום לפני כן הלכתי לקנות משהו בקיוסק והתנגנה מוזיקה איומה. שאלתי את המוכר מה זה היה, וזה היה קינג קרימזון. היה לי שטוף בדירה שקצת הצבן אותי. כל מיני דברים התחברו. בעיקר מה שקרה זה שעשיתי קו אחד, ואז המשכתי אותו והמשכתי אותו והמשכתי אותו. אמרתי, אוקיי, אז יהיה לי דמות. אני לא יודע מה יש לה כרגע, אני יודע שהיא בטח מזכירה אותי, אני לא יודע למה יש את כל הדברים הביזריים, למה אין נאף, למה לא זה, נמצא את זה אחר כך. ומתוך זה עשיתי דף קומיקס. מה שקורה זה שבעצם זה אותו דבר, פשוט שכפול של אותו דבר. אז גם לא הייתי מספיק משוכלל, וכמובן שזה לקח, כלומר, זה לא לקח הרבה זמן, זה לקח פחות מיום עבודה, אבל זה היה פרויקט יחסית גדול בשבילי. כל הקטע הזה של... היום משתמשים במאסקס, באילוסטרייטר, אתם מכירים? אז היה פייסט אינסטייד בפריאן. ואחרי זה העברתי את זה בשכבות לפוטושופ, בשביל לתת כל מיני גימורים שאני לא יודע כמה הם משמעותיים, כמו הכתמים האלה ברקע וכל זה. בסך הכל, לא משהו. בסדר. כשבעצם... כתבתי את הטקסטים בצד, תראו את זה בהמשך, פה זה לא זה, כלומר, כי לכתוב עם פונט וכל זה היה לפעמים איטי ולא אינטואיטיבי, פשוט כתבתי את הטקסטים בצד של מה יהיה. לא עבדתי עם לייאאוט ולא כלום. היה את הפריים הראשון, ואז היה את הפריים השני, ומה יהיה, והוא מגיע, ובערך פה אני כבר יודע מה יהיה בסוף. ובשביל שאני אזכור, אז באמצע אני רושם כל הזמן מה יהיה וכל זה. עכשיו, כבר בסוף שבוע הראשון הכנתי שלושה פרקים, את האתר אינטרנט, והעליתי את זה. וזה כבר היה מוכן. זה היה מאוד מהיר ומאוד מספק ומאוד מעניין. הפרק הרביעי בכלל היה עם התמונה הזאת של מונק. קראתי באיזשהו מקום שבדיוק כשהוא צייר את זה, זה היה התפרצות ההרגש באפריקה, שכיסתה את השמיים באדום וכל זה. מה שקרה זה ש... פשוט הורדתי את הדמות שהייתה במרכז התמונה, הפכתי את שני הדמויות משנה שיש שם על הגשר ונראה שכל הזמן מתעלמות מהצעקן, והם מדברים על לאן הלך האיש הצועק ואם זה בכלל משנה למשהו. וכבר ברגע שעשיתי את זה, אז נוצר מימד נוסף. כלומר, אוקיי, יש את הבן אדם הזה בדירה שיש לו את השותף, שיש לו טעם רע ב... עטיפות של אלבומים ובמוזיקה, אבל פתאום יש גם איזשהו ממד יותר מטאפיזי ודברים אחרים קורים. טוב, זה עוד אחד. לאט לאט התחילה להיווצר סביבה עם פלשבקים וכל מיני דברים. זה קומיקס, אני לא זוכר בדיוק... איזה מספר, אבל זה כבר איזשהו טין, מין 17, 15 או משהו כזה,
כשאחת הדמויות המשניות נזכרת בילדות שלה. ככה התחילה העבודה על הדף קומיקס. ובעצם על הסיפור של גם, לא ידעתי מה יהיה. אבל זה הדף השני, ויש את הארמון הזה בחול, יש את הדמות של סימה, שאנחנו מכירים אותה בהווה, בתור יצור די טיפש, ואנחנו עדיין לא יודעים מה קרה לה, וגם בעצם לא נדע, כאילו המשכתי את זה. כן, היה דברים איומים בסוף. זה לא הגיע למקומות טובים. רק בשביל, כאילו, ואז אני יודע מה קורה בפריימים הלאה, ואז, תוך כדי שאני יודע מה זה, אני מתקן אחורה. מה קורה? כלומר, זה, בעצם מה שכל העניין הזה מאוד אפשר לי, תוך כדי הבנתי שבעצם קומיקס זה שפה בפני עצמה, וזה לא עזר לי בלירה לעשות אנימציה, כן? מה שכן הבנתי זה שקומיקס עדיין יש לו קיום במציאות, וזה שפה, והתחלתי להבין כל מיני מורכבויות וזרימה, ובעצם היחסים בין חלל לזמן, שהם המהות של הדבר. זה דבר שבאנימציה ובוידאו מתפקד הרבה פחות. אבל מה שכן הבנתי זה שאם יש לי מחשב, ואם אין לי יום צילומים שאני צריך לקבוע, אני גם לא צריך להיות החלטי לגבי מה אנשים אומרים. אני יכול לשנות את הסוף, או לא לדעת מה יהיה בסוף, לשנות את הסוף, ואז לשנות דברים אחורה, לערוך פה, לערוך שם, ופשוט לראות את זה קורה. עוד אחד היתרונות של קומיקס בעניין הזה, זה שאני גם לא צריך לראות שדברים עובדים על פני זמן. אם משהו לא בסדר, אני יכול לראות את זה ישר, כי אני רואה את הדף. אם בווידאו, יש איזה משהו שלא מתחבר ולא מסתדר, אני פשוט צריך לראות את כל הסרט כל הזמן. זה יוצר מין תהליך עבודה מאוד איטי, מאוד מאוהר, לעומת לבוא לפה ופשוט להבין מה לא עובד במבט. כלומר, אפשר להשתמש אחרי זה בסיפור, אם מתעקשים. הנה עריכה אחורה. כלומר, עוד דבר שאז לא היה לי את היכולת להבין, זה שבעצם אם אני הגבלתי את זה לעמוד A4, ביחס של A4, כלומר, זה לא באמת A4, כי זה אינטרנט, בגלל שהיה לי את ההבנה, אז היה שאני מתישהו גם אדפיס את זה, ושיהיה לזה חיים בתור פורמט חוברת. אבל לא היה לי את ההבנה לזה שאם אני רוצה לדחוס דברים, אני יכול גם לפתוח עוד דף, ושזה לא עולה לי שום כסף. ואז אני יכול להרוויח הרבה מאוד משמעות. אז פשוט דברים, כמו פה, הלכו ונדחסו, במיוחד לקראת הסוף, לפרמים קטנים. בסוף, אשכרה יש פואנטה. זה אגב המעבר מהווקטורי לעיבוד בפוטושופ. די מינורי, אבל בכל זאת. זה היה הדף הראשון של הקומיקס הזה, שמתחיל בזה ש... שימון פנקי שוכב על הרצפה של השירותים. חטף זרם בשירותים, לא? כן, משהו כזה, הוא עשה את מה שאסור לעשות, וזה להשתין תוך כדי שפתאום השכנה מתפשטת, אל תנסו את זה אף פעם בבית. זה גרם לתאונה עם חשמל וכל מיני דברים כאלה, לא ניכנס לזה. עוד אחד כזה, יש, הקטע עם העינית, אגב, שאיכשהו היום כשבדקתי את אספתי את החומרים, יותר נכון אתמול, אז ראיתי שחוזר כל הזמן, יש לו איזושהי משמעות, כי לעשות קומיקס כזה, בין השאר זה אומר כל הזמן לקנות את הזמן. אף אחד לא משלם על זה. וזה אומר שאני עושה עבודה, אני רואה כמה כסף יש לי, אני מעריך כמה זמן, אני יכול לשבת ולעשות קומיקס, ואז לפי זה אני עושה את זה. עכשיו, בגלל שאני לא יודע איך זה נגמר, לפעמים זה יכול להתמשך יותר מדי, ואז אחד הדברים שקומיקסאי צריך לדעת לעשות, זה להסתכל, כשמישהו עובר בחדר מדרגות, אם זה לא האיש של חברת החשמל שבא לנתק את החשמל. כי אז הקומיקס ייפסק באמצע. והעינית הזאת כל הזמן תחזור. פה זה, הפריים הזה, כלומר, זה גרסה הראשונה שמרתי, גרסה שנייה, כבר העינית מלאה, זה הכל התהפך. זה אגב דמות
קומיקס אחר. זה, כלומר, כל הסיפורים של הקומיקס מתחילים להיכנס אחד לתוך השני. זה הדף הסופי, אבל התהליך הוא עם המון המון שינויים באמצע. אני לא יודע כמה אפשר לראות את זה. כן. נראה לי שזה המקסימום. אז ערבב את זה גם. עכשיו, אחד הקומיקסים המשמעותיים, טוב, בתור דוגמה למשהו שבינתיים עושים כשיש קומיקס וכן מקבלים עליו כסף, אז עשיתי סרט אנימציה שנראה לי שבינתיים נראה אותו. ואחרי זה אני אסביר לכם איך זה קשור ומה... של שפיץ, יודעת מי זה שפיץ, בחיית דינק, אלוף הארץ, 3 שנים. קולטת? הודעות חייבים. שלום ניר, זה אני מאיה. סתם, רציתי להגיד לך שהיה לי מאוד כיף איתך אתמול. ואיזה מזל שנפגשנו. זהו, אם את רוצה להתקשר אליי, אז אל תתבייש. הלו. מר וייסמן, כן, כן, שלום. אם זה בקשר לצ'ק, אני מפקיד אותו מחר. לעזוב את הדירה תוך שבועיים? השכנים מתלוננים על הכלבה, אבל היא שקטה. ניר, היי, זאת אני, מאיה, סתם התקשרתי. זה בקשר למודעה על הדירה, שקט, יוליה. לא, היא כלבה קטנה, היא לא עצור חיות. למה? $200 וגור אחד שני. שקט שם! נו, קבענו מחר. רציתי לשאול אם מותר כלבים? יופי. אז את חייבת להיות שותפה. טוב, לא משנה. היי ניר, זה שוב אני מאיה. לא יודעת, אולי בטור דיבת את המספר, אז נשאירה לך אותו, זה 054-643-258. טוב, אז תתקשר, ביי. גברת, אני לא אמרתי שהכלבה שלך מכוערת. אז לא בא לו עליה היום, יבוא לו מחר. לא חרמן על ביטבוליות בחיית דין, מה פתאום? ג'י, לאן אתה הולך? בוא הנה. אם יש לו בעיה עם ביטבוליות, אז הוא יצטרך להתרגל, מה קרה? ג'י! הלו? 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 היי ניר, זאת אני מאיה, בטח אתה מנסה להשיג אותי, ופשוט כל הסלולרים נפלו, אז שלא תחשוב שנעלמתי לך או משהו, כי פשוט אי אפשר עכשיו להשיג אותי בפלאפון. אז אתה בעצם יכול להשיג אותי? טוב, אני אעשה לך. איך אני אתקשר אליי, את לא קולטת שזה היה כולה שטוץ? חוץ מזה שכל ההודעות ארוכות של המפוצצות... איך תזדיין? בוא, שייקספיר. זו, זה מקרה חירום. בוא, יוליה. נו, יאללה, שייקספיר, בוא כבר. לפחות מישהו יצא מבסוט מכל הבלאגן. כאילו שיצא לו משהו מזה. למה לא? כי בטח גזעית מדי בשבילו. אני ביקשתי את דוקטור גלאזר דחוק. איפה הם באמת? שייקספיר. תגידי לי, מה את עושה היום בערב? דוקטור גלאזר זה אני, הבעלים של צ'ה, אתה זוכר אותו? אז זהו, פשוט קרה לו משהו בביצים, הוא התחשמל. ורציתי לשאול אם זה עלול לגרום לו בעיות בפוריות. מה? עכשיו אני בא אליך.
די, די לפחות ש... תהיה גבר. כולה שמה לך קצת יעוד. שקספיר שקט. עזבי, תני לו להעלם. תגידי, מה בא לך לעשות? רוצה רתיח? שמעו את זה בכלל? אז זה סרט שעשיתי עם גור בנטוויץ'. זה היה די בתקופה שעשיתי לדבר אל הרוח, וזה חלק מהדברים שחייתי מהם גם והכל. הרוב בעצם היה איור על גבי תמונה, ובסופו של דבר הכל נכנס לפלאש, ושם איבדתי את זה ואילמצתי. לאט לאט הפרקים של דבר עם הרוח, דבר אל הרוח, נהיו יותר ויותר גדולים, עד שהגעתי לפרק שנקרא חזיר לחזיר אדם. אני אראה לכם בערך מה מדובר, אני מניח שלא קראתם. זה פרק לפני האחרון. אני מגיע לזה ש... אבא של דמות משנה זרק ראש של חזיר, כלומר כי הכל מפותל משום מה, ושם אותו על יד הפח זבל, ושם הראש חזיר מדבר עם שלד של דג שנמצא על ידו, ומספר לו את סיפור חייו. עכשיו, חלק מהעניין היה שכשהתחלתי את זה חשבתי שזה יהיה 4 דפים, וזה יהיה הסיפור של יוסף ואחיו, מסופר על ספינה, וזה יסביר למה הראש של החזיר לא מת. תוך כדי זה דברים הסתבכו. גם כל הזמן, כלומר, זה לקח בסוף שבועיים, וזה היה 16 דפים. וזה היה אמור לקחת 4 ימים ולהיות 4 דפים. וביחד עם זה גם כאילו ההסתכלות בעינית של הדלת לבדוק אם לא סוגרים לי את השלטר באמצע, אז גם נהייתה יותר ויותר אובססיבית, וזה התחיל להתבטא בקומיקס עצמו, שהתחיל לתפוס כל מיני זוויות משונות. מה שקורה זה שיש חלק מההגדרה של הקומיקס, זה שהחזיר שמספר את הסיפור מספר אותו לנו, אבל בזמן שהוא עושה את זה, העבר שומע אותו ולא מבין אל מי הוא מדבר. הנוסעים בספינה, האמא שלו, שהיא כאילו חמה ואוהבת ואימאית, לא באמת זוכרת איך קוראים לו, ולא באמת זה מה שמשנה, וכל הזמן יש את העניין הזה של חזיר שחושב הרבה, הוא בסוף לא יהיה חזיר טעים, אז מה הקטע? כשהם עולים למעלה, החזיר מגלה שהטוען, שהספינה בעצם זזה, ולא העולם זז, אנחנו מגלים שיש עולם של שקרים שמתוחזק על ידי החזירים הזכרים, וכו וכו וכו, יש איזו תפיסת עולם, יש התנגשות עם המערכת, האמא משלמת את המחיר, תוך כדי זה יש... חלום ביזרי על חזיר הזהב שאת בואו ניבאו כל הנביאים הלא מונותאיסטים. אל תשאלו אותי למה. זה השם שלו ואי אפשר לבטא אותו. הוא מגיע אל החזיר שהוא הגיבור של הסיפור הזה בחלום וממנה אותו להיות, אני אפילו לא זוכר כבר, חזיר הזהב שאת בואו ניבאו כל הנביאים הלא מונותאיסטים. והוא לא מבין את המשמעות של זה, אבל אמא שלו כן. תצטרכו לקרוא להבין למה. הכל נגמר בחזרה להווה, ואז באיך דברים נגמרו. זה נגיד דף שבסופו של דבר לא התקיים בקומיקס. סתם בשביל להבין איך, כל פעם שאני חושב שאני יודע מה מישהו יגיד, אני רושם את זה בצד,
כל פעם שבא לי רעיון לגבי מה יהיה הלאה, אני מאייר את זה בצד. כאילו זה, זה מה שיהיה מודפס בסוף, זה לא רואים. אבל בעצם הלוח עבודה שלי כל הזמן מורכב מרעיונות, והרבה פעמים אני גם מעתיק אותם לדף הבא. כאילו זה ה... מה שקורה פה אגב, בדף הזה שלא קרה בסוף, זה שהם זורקים את האימא. עכשיו, כל פעם לצייר את זה, זה די הרבה זמן. ואז היה לי את האימא בצורה הזאת, ולא יכולתי להשתמש בזה, אבל כשהגענו לדף האחרון, אז היא שקעה במים, וזה היה בעצם הדבר הזה. עכשיו, לאורך כל הקומיקס עדיין, אולי פחות מרגישים את זה, אבל זה וזה הם אותם פנים. זה, גם זה, כן, וגם זה, וגם זה. זה, זה, זה וזה הם אותם, אותם זה, גם חזיר ההוא, כלומר, זה כל הזמן יש חיסכון בעבודה עד כמה שאפשר. מה שקרה בסוף, כלומר, עשיתי עוד פרק אחד אחרי הפרק הזה, ולאט לאט העלות הכלכלית של זה הייתה די בלתי נסבלת. אז המרחק בין פרק לפרק, במיוחד שכל פעם רציתי לעשות את הפרק החדש יותר טוב מהפרקים הישנים, אז כל פעם השקעתי יותר ויותר, וזה נהיה יותר ויותר עבודה עם יותר ויותר זה. בסופו של דבר כבר לא יכולתי לעמוד בזה כלכלית, והייתי צריך לעבוד במקום לעשות את זה. כן. אז זה דף של קומיקס, מהקומיקס האחרון שלא קרה בסוף. זה מוכר. כן, זה מוכר, כאילו זה היה התפרסם? לא, זה לא התפרסם. אני את האמת לא באמת זוכר מה היה בקומיקס הזה. כן, אז כאילו זה מה שהיה, כלומר, אני לא יודע, כאילו זה מה שנשאר. עוד דבר שמצאתי כשחיפשתי אתמול, זה בעצם את הפריים הראשון של זה, בואו נראה אם זה יעבוד פה. זה בעצם היה אמור להיות הפריים הראשון של זה, או... שזה בעצם האלבום שהיווה את ההשראה לקומיקס, Court of the Crimson King של King Crimson עם I Talk to the Wind, שזה גם השם של הקומיקס בעצם. פה זה מנוגן אחורה. הטקסטים רשומים גם מאחורה. ככה זה נגמר פחות או יותר, שלא העליתי את הפריים הזה גם. בינתיים המשכתי לעשות אנימציה, אז אני אראה לכם עוד סרט אנימציה. זה בסדר שאני מערבב כזה ככה, או שאתם רוצים את זה ב... זה סרט שעשיתי לבד, שמבוסס על סיפור של גור בנטוויץ'. זה היה פרויקט מבטים, פרויקט של הרשות השנייה, גם הסרט הקודם, הכלבים, היה חלק מזה. והנושא של אותה שנה היה ירושלים. זה הסיפור על חבר שלי דני מירושלים. זה הסיפור על חבר שלי דני מירושלים ואיך הוא הרג את גנדי. כן, גנדי. ההוא מאוד, הוא מכרה. ואיפה הוא פגש אותו? במספרה של משה. משה מכבול, הספר. דני ישר קלט שמשה הולך לספר את גנדי, אפילו שאין עליו כלום. 20 שקל, לא? עכשיו, דני,
לא שיש לו משהו נגד ספרים או אנשים מקבול או נגד סתם מניאקים, פשוט מעין נעימות רמז לגנדי שאין לו למה להסתפר למה הוא קרח. גנדי אמר שזה בסדר ושהוא בא רק משביל החוויה. טיק טק נהיה להם דיבור על החיים. לדני לא היה נעים ממנו שהוא בא כל הדרך מהודו לירושלים רק בשביל תספורת, ועוד בטח ברגל. שוט! קפה! הוא הציע שהוא ייקח אותו לסיבוב בעיר, וגנדי ישר הסכים ורק אמר שלא יזיק לו קוסטה. דני תמיד החזיק מגנדי בן אדם רוחני, אז הוא החליט להתחיל את הטיול בכותל. משהו רוחני דתי כזה. מה רע? גנדי ישר שאל על הניירות בין האבנים, ודני הסביר לו שזה פתקי משאלות. הציע לו גם, ואפילו הדגים לו. הוא לא התבייש להראות לגנדי את הפתק, כי הוא חשב שגנדי לא מבין עברית. והוא צדק. רק שגנדי, אפילו באנגלית, אפילו בהינדית לא עלתה לו שום משאלה, והוא אמר תודה רבה ושאין לו מה לבקש, ואם רק אפשר ולדני לא אכפת, אז נראה לו שהגיע השעה לקטה שלו. רק בדרך הביתה דני נזכר שהאורך שלו בטח לא אכל כל היום, אז הוא הציע שהם ילכו לקניון. גנדי לא כך ידע מה עושים בקניון, כי זאת הייתה הפעם הראשונה שלו. האמת, גם לדני לא היה מושג, למרות שכבר היה שם קודם. הוא הציע שהם יסתכלו מה שאר המין האנושי עושה, אבל זה רק בלבל אותם יותר. בכיוון האוכל היו תאילנדית, סינית, איטלקית ואפילו הודית. ודני הציע שאם כבר שילכו על השווארמה, כי זה לפחות אותנטי. 15 שקל. רק כשהגיע תורם, דני נזכר שהאורח שלו צמחוני. אבל גנדי, מרוב שגם לו לא היה נעים, אמר שזה בסדר. 15 שקל אמרתי לך. בסוף גנדי אכל רק את הצ'יפס והזכיר לדני שבאמת הגיע הזמן ללכת הביתה, לנוח קצת ולשתות קצת תה. בבית חיכה להם ג'סי הקלף, שמאוד מאוד שמח שגנדי שמר לו את השווארמה. רק חבל ששמו חריף. גנדי, שהיה יכול לבהות שעות בערוץ הספורט, לא רצה להרוס את הדימוי שלו בעיני דני. אז הוא עשה קצת זאפינג. ודני, למרות שלא ממש האמין בכל הקטע עם הפתקים והכותל, בכל זאת התבאס שלא יצא לו משהו עם דינה מהקופה של השווארמה. אפילו לא הודעה במזכירה. בסוף גנדי נעצר באיזה סרט שירו בו את הגנגס והתלהב משהו פחד. במיוחד שאחרי זה 10 שניות גנדי בעצמו הופיע שם ונכנס להתרחץ. זה היה ערוץ הסרטים, ובדיוק הראו את הסרט גנדי. ככה שהוא די נהנה. ודני, דני פתאום באה לו המחשבה. אולי זה לא טוב לתת לגנדי לראות איך הוא מת בסוף הסרט? מצד שני, אם גנדי כבר מת, איך זה שהוא יושב אצלנו בסלון מחכה לתה ורואה טלוויזיה? אולי תביא גם עוגיות. דני, שהוא טיפוס הומני, היה יותר מודאג מהמחשבה הראשונה. בטלוויזיה כבר היו כותרות, וגנדי שכב אצלו מת על הקורסה. וככה, ככה החבר שלי דני מירושלים הרג את גנדי. ועכשיו לא נעים לו. אחד הדברים שלא היה בסיפור המקורי, נגיד זה הפתיחה שבה לא ברור, כאילו קצת מרגישים שהמסופר לא יודע לאן הוא לוקח. זה הסיפור על חבר שלי דני מירושלים. ואחד הדברים שיש פה זה שגנדי, אני לא יודע עד כמה זה ברור, הוא לא באמת קיים. ורואים אותו רק בהשתקפויות של דברים, בהשתקפות בטלוויזיה, במראה, בחלון של, של הרכב של אריק שרון, שהיה אז ראש ממשלה, ובזמן ששואר מעלתה 15 שקל. בכל מקרה, זה פחות או יותר הדברים שעשיתי תוך כדי ואחרי דבר אל הרוח. מה שקרה שבדיוק כמו שאני לא חשבתי ש... קומיקס יהיה דבר שיהיה בו שימוש בעולם ללא נייר, אז הרבה מאוד אנשים אחרים גם חשבו ככה. ובמקביל גם כל מה שהיה לנייר נהיה שווה פחות, וכל מה שנהיה, כל מה שהלך למסך נהיה שווה יותר. אני לא יודע אם אתם מרגישים את זה, או אתם מכירים את הדיבור הזה בכלל? מבחינת כסף. כלומר, פעם נגיד מהרים בעיתונים, זה היה יותר מקצוע משזה היום, למשל.
כאילו כשזה מגיע לתעשיית הנייר, זה מאוד מאוד גובה, וקומיקס, אין מה לעשות, זה עדיין קשור לנייר. וויב קומיקס זה אחלה, אבל זה עדיין קשור לנייר. זה לא ש... טוב, זה לא משנה, בכל מקרה לעיתונים גם לא היה מדורי קומיקס רוב הזמן. אז הנטייה הייתה כל הזמן יותר לאנימציה, כי בעצם מעבר לזה שאני לא חושב שזה רע, כן? אני חושב שזה דבר נהדר, המציאות דחפה אותי לשם, כן? החיסרון היחיד באנימציה זה שהרבה פעמים צריך להיות תסריט מוכן מראש, באופן מסודר, ואם עושים משהו אז חבל לזרוק אותו לפח, והכל צריך להיות מתוכנן מראש. הייתה תחרות הגשת תסריט של הפייס, שהייתה על סכום שנראה לי אז מאוד גבוה. אני לא מצאתי את ההגשה שלהם, שעשיתי להם, אבל כן מצאתי פחות או יותר משהו שעשיתי בדיעבד. הייתה לי מחשבה לעשות סרט על זוג שחי מתחת למים, בדירה תל אביבית, פחות או יותר, וזה הסרט שהגשתי. ההתפתחות וההתחכמות שהייתה בסרט הייתה שכרגיל תמיד יש את האינדיבידואל שיודע מה שאנשים אחרים לא יודעים ואף אחד לא מאמין לו. והגיבור של הסרט יכול לראות את העולם שבו הם חיים בהשתקפות במראה של אוטובוס. והוא רואה שהם בעצם חיים בטיפת גשם, והטיפת גשם נופלת ובסופו של דבר היא תגיע לרצפה וכולם יתרסקו וימותו. מנסה לשכנע את החברה שלו, לא מאמינה לו, מנסה לשכנע את הסביבה, כמובן שהם לא מאמינים לו, יש לו תוכנית מילוט אידיוטית, כשדברים מתחילים להתפרק אז הם משתמשים בה, וזה זה שיש עוד טיפות גשם, והוא רוצה לעבור מטיפה לטיפה, עד שהוא יגיע לשלולית גשם, וככה הוא יקנה את הזמן שלהם. והוא בילה את כל הזמן שלו בלהתאמן לחיות בסביבה עם אוויר, ולכן הוא מחוסן וסוחב איתו אמבטיה שבה תהיה את הבת זוג שלו, ובסופו של דבר הם פשוט נתקעים באמבטיה ביחד. זה פחות או יותר מה שהגשתי. עכשיו כשהתחלתי לעבוד על זה, אז כל הזמן היה לחץ לזה שבעצם אני אעבוד באופן מסודר, בגלל שזה פרויקט גדול. כלומר, זה לא סרט ארוך, אבל כל שוט וכל תנועה, זה פשוט היה הרבה מאוד עבודה. זה, עוד דבר שלא לקחתי בחשבון, שזה בגלל שזה תנועה מתחת למים, הכל בסלואו מושן, ופשוט כל הפריימים הם לפחות כפול פריימים ממה שצריך בדרך כלל. כי אם אני יכול פשוט לעשות תנועה מאוד מהירה מעל הקרקע, כזה, אז מתחת למים זה לא קיים, והכל במין ככה, וצריך לעשות המון המון in-betweenים. חשבתי שאני אוכל לזכור אנשים עם הכסף, אבל אז הסתבר שהכסף מגיע בשלושה שלבים, ובעצם גם המערכת, או מה שלא יש, נתן לי את הכסף, כל הזמן דחפה לזה שיהיה תסריט, יהיה סטורי בורד, יהיה אנימטיק, ואחרי אנימטיק, רק אז להתחיל לעשות את הסרט, ולעשות את זה פשוט קלאסי לגמרי. מה שקרה זה שאחרי שנה של עבודה, פשוט היה לי המון המון חומרים, ואיזושהי אי הבנה לגבי איזה סרט אני עושה. כאילו, עם כמה זה נראה פשוט, כלומר, מה שראיתי לכם נראה יחסית פשוט, אני מקווה. והבנתי ש... לא תהיה לי ברירה, אלא או לגמור את הסרט באמצע ולתת איזשהו שוט שיבהיר את זה, או למצוא פתרון אחר.
חבר שלי גור, שאיתו עשיתי את הסרט עם הכלבים ועוד פרויקטים וכל מיני דברים, הצטיע, נזכר בתקופה שעשיתי את דבר אל הרוח ובזמן החזירים וההסתכלות בעינית של הדלת, והציע פשוט לעשות מטה סרט, שבו אני עושה את הסרט ומרב איתי, ואנחנו מסתכלים בעינית של הדלת, ואני בינתיים עושה את הסרט, ודברים מתקדמים, כלומר, עוד מישור. מה שלא לקחנו בחשבון זה שאני שונא לכתוב דיאלוגים, אבל לא משנה. את השוט של העינית של הדלת כן עשיתי, עכשיו, לא אימצתי את זה. במקום זה, את רוב הסרט, חלק גדול מהסרט שאתם תראו, עשיתי באופן כזה שפשוט דיברתי. במקרה הזה זה תנועות ולא תנועות שפתיים, אבל אפשר לנגן על זה כמו... כלומר, אני יכול לעשות שהוא ידפוק בדלת, ואני יכול לעשות שהוא יצטל בפעמון, אני יכול לעשות ש... ויחזיר את היד ברגע שאני זה, וזה שעל ידו מסתכל בשעון. וככה בעצם בניתי את הסרט. בניתי את כל הפעולות האלה, ופשוט ישבתי וכמו בתיאטרון בבוט, אמרתי, משה, אז מה אתה חושב? אנחנו חוזרים זה, שנייה נצלצל בדלת, וככה ניסיתי לעבוד על זה. אבל בעצם, זה מה שרוב, חלק מהפרויקט שלך נולדו מהחרדה של מה יופיע בעינים של הדלת. כן, זה כאילו חוזר, כן. לא חשבתי על זה, אבל כן. חשבתי על זה עכשיו. אוקיי. אז... כן, זה אותו... והאמת שאני גם בן אדם שלא יוצא מהבית. אני... אז זה... רגע, אבל זה... לא בפרויקטים האלה. אני לפעמים עושה את זה, אבל לא במשהו שראיתם עכשיו. כלומר, בגנדי היה את הקטע בקניון, שהוא הולך, ויש כל מיני דמויות אפרות, אני יכול... אז את זה עשיתי עם רפרנס. שנייה, אני אראה לכם. פה, אגב, הייתה את המחשבה לעבוד עם רפרנס תנועה, כלומר, לצלם את הדמויות מתחת למים, שזה היה מאוד מאוד יקר, ואז לפי זה לעבוד. ובמקום זה, מה שעשיתי... שרון, אני חושב, זה היה עם רפרנס, ואנשים שיש פה, כלומר, הביטלס ברקע, אם אתם רואים את ג'ון לנון פה, אז הם כאילו אנשים שעברתי. זאת אריאנה מלמד, זה בן גוריון. בטח גם הביטלס פה, וזה בועז קדמן, זה פרס פה מאחורה. זאת מירב הבת זוג שלי. זה עם הנוטה גנרל אלנבי, זה משה דיין, וכן הלאה, כן? אלה האנשים. אני חושב שג'ון לנון גם פה. אני עובר עליהם עם הפנטול, כן. באותו אופן שבו אני מצייר דברים... באותו אופן שאני מצייר כל דבר, אז אני גם עושה את זה. אני לא עושה שום סקיצות ידניות. כשאני עובד עם בימאים, אז אני מדבר עם בלוק נייר בינינו. ואז יש דברים, אבל אם אני עושה משהו לבד, אז זה ישר לאילוסטרייטור. אגב, פה זה עדיין כל הזמן פריאנד. לקח לי המון המון זמן להיגמל מהפריאנד, ועד היום אני חושב שהיא מהרבה בחינות הרבה יותר טובה מאילוסטרייטור. אני לא יודע... אני מניח שאף אחד פה לא עבד עם פריאנד אף פעם. אז היום אני עובד עם אילוסטרייטור, אבל זה אומר פשוט כל הזמן לחכות. כל הזמן, כלומר, לחכות שברירי שנייה בין פעולה לפעולה, ולעבוד מאוד מאוד איתי. יש עוד שאלות לפני שאני אמשיך עם טיפה? זה משהו
זה אמור להיות לפני. אצלי זה קורה באמצע הדרך, אבל זה אמור להיות לפני. כלומר, זה האמצעי לסיפור, האמצעי סיפור הכי חשוב שיש בעצם, זה ה-layout הזה. וזה מה שקובע את הזמן. כלומר, גם אם הרווח בין הפריימים משתנה, זה משפיע על התחושה של הזמן. מה שיותר גדול, יותר חשוב, מה ש... זה לא נגמר, אבל השפה של הקומיקס היא בעיקר בלייאוט הזה ובעיקר בזה. יש את Understanding Comics של סקוט מקלאוד, אתם מכירים? את מכירה את זה? יש ספר שאני ממש ממש ממליץ עליו, אה? זה הפך לאתר. אה, זה הפך לאתר? אני חושב שכן. זה Understanding Comics של סקוט מקלאוד, ויש שם המון המון ניתוחים על איך עובד לייאוט ולמה, וזה מאוד מחכים ו... ולא, כלומר, גם התיאוריה שלו היא שבעצם קומיקס, למרות שבעולם שלנו זה נהיה דבר מסובך, כלומר, מה זה נהיה דבר מסובך? אני עשיתי קומיקס מתוך הבנה שנגיד ההורים שלי או סתם אנשים בסביבה לא יודעים לקרוא קומיקס, ושבעצם צריך ללמוד איך קוראים קומיקס, אבל בעצם כשרוצים להסביר לך איך למצוא את החגורת הצלה במקרה והמטוס מתרסק, אז מראים את זה בקומיקס, זה השפה הכי פשוטה, והכי ברורה והכי אינטואיטיבית, יותר מטקסט ויותר מהכל. אבל איכשהו הצלחנו לסבך את זה. עכשיו, עם סקוט מקלאוד, זה... בין השאר הוא גם מסביר למה זה הסתבך, אבל יש המון המון התייחסות לעניין הזה של הלייאוט, ואני ממש ממליץ לקרוא את הקומיקס הזה. את הקומיקס בעצם, את הזה... טוב, אני מדבר עם בן אדם אחרי זה. סליחה על ההפרעה. אני לא יכול להרחיב על זה יותר, אני מצטער, זה פשוט נושא מאוד עמוק ומאוד גדול. אני אראה לכם בינתיים את טיפה. אגב, גם חלק מה... תוכלו לראות איך אני עובד פה, אבל לא במהירות אמיתית כמו מקודם. קורה? אתה בא למיטה? שנייה, אני פה באמצע הסרט. נו, גיל. מה? שנייה אמרת לפני שהלכתי לישון. רוצה אולי לראות מה עשיתי מאז? רגע, מה השעה? 10:50. וואי, פעם עשירית החודש שאני מאחרת. לא ייתנו לי משמרות בשבוע הבא. אז את רוצה רגע לראות? אתה יודע שהייתי שמחה, אבל אין לי זמן.
מה, את הולכת? מישהו צריך להביא את הכסף לשכר דירה? את יודעת שכשאני גומר את הסרט, אני... חודשיים ראשונים זאת היה סביר, אבל אחרי 200 משמרות בקפה, אני לא יודעת. חשבתי ששילמת. שילמתי את הארנונה, לא השארת לי מספיק גם לחשמל. אבל אולי תביא את המכה בטיפים היום? לא הייתי בונה על זה. בסדר, אני אתקשר לאמא שלי. תמסור לדש, ותגיד לה שלא תעצבן אותך. אני אגיד לה שככה אמרת. בטח. ביי. ביי. הלו. הלו. גיל, איפה היית אתמול? אפילו לא התקשרת להודיע. על מה? לא הגעת לברית של הבן של מוטי. מי זה מוטי? מוטי, הבן של חיה. אתה זוכר שרק לפני שנה מוטי גמר את הטכניון. בינתיים... מי זאת חיה? חיה, דודה שלך. בכל מקרה, מעיין עבדה, ואת לא אוהבת שאני מגיע לבד. תגיד, הכל בסדר אצלכם? לא היינו בסיפור על מוטי ואשתו, על איך הם עכשיו מתרבים כמו שפנים, ואנחנו גם לברית של הנכדים שלהם נצטרך להגיע. ולברית של הנכדים שלי אני אוכל להזמין אותם. מה עם מעיין? ככה היא מקבלת את זה? אז היינו במוטי, שגמר את הטכניון. מוטי, שנה אחרי הלימודים הוא כבר עובד בחברה ל... נעליים? לא, משהו עם חשבונות. הם מטפלים בכל מיני רזטל וכאלה. הוא אומר שכולם, אפילו התפורות, בפריחה חסרת תקדים. אבל סרטים מצוירים עדיין לא כלכליים. אנימציה, אנימציה. מה זה סרטים מצוירים? אתה זוכר שמוטי, הוא רצה להיות זמר. אבל הוא דאג ללמוד מקצוע. ועכשיו הוא רואה חשבון באזור התעשייה של טיזי נבי? אבל הוא עדיין זמר, הוא אומר שפעם בשבוע... אנימציה זה לא תחביב, אי אפשר ללכת פעם בשבוע לעשות אנימציה עם החבר'ה, זה לא... גם למכולת אי אפשר ללכת עם זה. אני בסדר עם זה, וגם מעיין בסדר עם זה. אז למה התקשרת? סתם, רציתי לראות מה נשמע עם מוטי. אז אתם באים מיום שישי. לא, מעיין יש לה משמרת. היא כל הזמן עובדת בחורה הזאת. אולי אם אני אדבר איתה? אי אפשר. אבל... היא עכשיו בעבודה. זה מה שיצא בסוף. ואני לא יודע מה אתם לומדים, אז תוכלו להגיד לי שנייה? בעצם מה? הם לומדים, יש להם כל מיני מגמות שונות. חלקם מעצבים, חלקם... אין כאן הרבה אנימטורים, נכון? אז... אבל זה לא מתוך כוונה להגיע לתוצאה, אלא בשביל להבין רעיון או שזה, כלומר... למשל,
אבל פריים בפריים אנימיישן. לא ממש, זה קאט אאוט רוב הזמן. קאט אאוט. כלומר, מה שקורה פה זה שהחלקים פשוט מרצדים. לא, כאילו, מה שקורה זה שזה בעצם קאט אאוט לכל, נגיד, הראש מחובר לגוף ובציר. כן, אבל אולי מה שיכול לגרום לחשוב שזה לא, זה בגלל ש... כן, זהו, יש ריצוד של הקווים. אנימציה, מה זה סרטים מצוירים? אז אולי זה מפר את זה. על כל מקרה, מה שאני לא ידעתי על סרטי אנימציה כשעשיתי את זה, זה בעצם שאם עושים סרט אנימציה שיש בו שפה, אז אין מה לעשות עם זה אחרי זה. שפה, במיוחד אם זה עברית. כי בעצם החיים של סרט אנימציה הם הרבה פעמים בפסטיבלים ובנסיעות ודברים כאלה, וכשצריך לקרוא כל הזמן תרגום, זה לא כזה כיף. אז בסופו של דבר, מה שהמון בתי ספר מדריכים את התלמידים, זה לעשות סרטים שאין בהם שום שפה. עכשיו, הסרט הזה בעצם הוקרן פעמיים, כלומר, זה היה משהו כמו שנתיים עבודה, אפילו יותר. הקרינו את זה פעמיים, בין עשרות סרטי אנימציה אחרים, וכמעט כמעט נעלם, אלמלא היו מקרינים אותו, כלומר, הקרינו אותו לפני הקרנות מסחריות של מנתק המים, שמצאו הרבה קווים משותפים. וגם זה לא באמת... אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל היה קצת התחושה שעשיתי הרבה מאוד עבודה ולא יצא עם זה שום דבר. מה שכן, לסרט הזה שהוא בסך הכל 5 דקות או 7 או משהו באמצע, אז יש פסקול של 50 דקות, כי פתאום באמצע הבנתי שאני רוצה לעשות יותר מוזיקה, אז פשוט עשיתי פסקול של 50 דקות והשתמשתי באחוז מזערי ממנו. מה? את הוידאו? מה הכוונה? עשית באילוסטרייטור יותר. אה. אז... בשלב הזה, בסרט הזה, אז חלק בפלאש וחלק באפטר. בעיקר ייצרתי בפלאש, עשיתי את זה בפלאש והבאתי את זה בתור שכבות לאפטר, ואז עשיתי על זה כל מיני מניפולציות נוספות. במיוחד הסצנות שמתחת למים, זה יותר אפטר. אני חושב שאפשר לראות את זה, שזה יותר... ואז הם דיברו, למשל, הוא נעשה תוך כדי, ומכיר, אתה יודע כמה פעמים עושים את השפתיים, נגיד, אז... לא, הדיבוב... עשיתי סקריפט בפלאש, וישבתי מול ה... כלומר, היה לי כמה מצבים של שפתיים. ישבתי מול הסאונד, מול הטיימליין, וכל פעם פשוט שלחתי פקודה לדמות אנימציה, שתעשה את זה. כלומר, קצת קשה להסביר את זה, אבל זה לא ליניארי, זה הכל מתוכנת. השתמשתי בהרבה מאוד תכנות. נעשה רטרואקטיבי, לא זאת אומרת, אחרי שסיימת את הסרט. מה, הליפסינג? לא בדיוק, תוך כדי, אבל הרעיון הוא שכאילו לא ראיתי, גם אם הייתי עושה את זה באפטר, הייתי עושה את זה מול הסאונד. כלומר, כי אפשר לראות את הסאונד ואפשר לשנות את הדברים לפי זה, אבל פה מה שעשיתי זה שפשוט היה לי כמה פקודות להזזה של שפתיים, והסתכלתי על הסאונד ועשיתי שבתזמון מסוים זה ישלח פקודה כזאת. כלומר, וזה כל הזמן עובד ככה, אני כל הזמן עובד עם תכנות גם, אני לא רק... אני לא עובד ליניארי. כמו שהראיתי עם הדוגמה עם הדלת, כאילו שאני עובד עם כפתורים, כאילו, אז ככה בעצם את הפקודות האלה אני יכול לשלוח מבחוץ, מתוכנה מבחוץ, וזה יזיז את זה, בדיוק באותו אופן. היום אני לא עובד ככה, היום אני יותר עובד באפטר, אני אראה לכם דברים שאני עושה היום. בערך, אני מניח שיהיה קומפוזיציה, שיהיה בה את כל הסוגי שפתיים, ואז או שיהיה אפשר לשנות בטיים רימאפינג, יהיה אפשר לשנות את המקום
שהשפתיים נמצאות, שהקומפוזיציה של השפתיים נמצאים בו, או שאני פשוט סוגר ופותח שכבות לפי הצורך. כן, יש גם תוכנות שיכולות לכווץ בדיעבד, שנייה, אני... תוכנות שיכולות לכווץ את המהירות, או השחקן יכול לשחק בטבעיות, ואז אפשר לשנות את המהירות של הדברים לפי ליפסינג שנקבע מראש. כי בסופו של דבר, נגיד, אני עשיתי את כל הדמויות, למה לא? אני דיבבתי את כל הדמויות. מה, מה? אז כן, אבל אז מה שקורה זה שכשהשחקנים מגיעים, הם צריכים להיות, לעשות בדיוק את אותו קצב שאני עשיתי. זה החיסרון העיקרי. כאילו, הסרט הרבה מאוד זמן היה כשאני עושה את כל הקולות, ואז בסוף הקלטתי את זה מחדש. במקרה של, נגיד, אימא שלי, ש... אז מי שעשתה את זה, ליה, אימא של הבת זוג שלי, הקליטה את זה, אז היא גם הוסיפה קצת דברים לטקסט, ושיניתי את העריכה של הסרט אחרי זה בגלל דברים שיצאו יותר טוב. אבל זהו, אני די כאילו, זה הנושא של מה שהיה עד עכשיו, זה בעצם הסוג של מהפח אל הפחת, אני חושב, כאילו איך... דברים לא מסתדרים ושום דבר לא קורה, אבל כאילו במקום זה, אני אראה לך מה אני עושה היום, שזה פרויקטים שאני כן אוהב. אחד זה ב-high definition, לראשונה היום, פרויקט שגור בנטוויץ' עשה, זה הבכורה תהיה ביום שישי. הבכורה שזה תהיה ביום שישי בדוק אביב, וזה צריך להיות בסוף חודש בטלוויזיה. הוא עשה סרט על המשפחה שלו, שהיגרה מאנגליה לישראל, ומה שפשוט עשינו זה אספנו את כל התמונות המשפחתיות, ועשינו מהם קולאז'ים ואנימציה. אז חלק מהקולאז'ים כמובן זה לא תמונות משפחה, אבל חלק גדול כן. כפטריאך נוקשה, הרברט מינה את עצמו לנציגו של אלוהים בבית. על אשתו סוזי פקד לכתוב לו מכתב אהבה לפחות פעם ביום, ובידיה גם הפקיד את חינוכם של 11 הילדים שהביאו לעולם. סוזי, שנטשה קריירה מבטיחה כפסנתרנית, חילקה את הילדים לשלישיות קאמריות עוד בלידתם. הראשון פסנתר, השני כינור, השלישי צ'לו וחוזר חלילה. כשכל שלישייה קיבלה חדר נגינה משלה להתאמן בו, בעוד היא עצמה עוברת בין החדרים, מתקנת ומשבחת לסירוגים. מה שהתחיל, מסורת של נגינה בכפייה שנשתמרה במורד הדורות. קצת קנאה, ושלחה את תמר לשיעורי פסנתר, מהם ביקשה זו להשתחרר אחרי פעמיים. מאיה הפצירה כי תמשיך, בעוד אני מחליף מבטים גאים עם אבי. בזאת הצטרפה ביתי לפלג החתרני של המשפחה. כמו הרברט לפנינו, נזרקנו גם אנחנו מבית הכנסת הגדול בהמסטד. בשני המקרים אפשר בהחלט להבין את הזורק. כן, נשמע שהוא לא היה בחור פשוט בכלל, ההרברט הזה. אחרי שלא מצא את מקומו בקהילה היהודית בלונדון, הפנה את כל הלהט והנחישות שלו למטרה חדשה ונשגבת לא פחות. ציון. כשאת הרומן שלו עם ארץ הקודש הוא מתחיל בליזום ולהוביל משלחת לפלסטינה. מסע שמתואר בפרק הראשון בספר של ארי שביט, בן דודתי. On the 9th of April 15, 1897, a small elegant steamer is en route from Egypt's Port Said to Jaffa. Leading the pilgrimage is the Right Honorable Herbert Bentwich, my great-grandfather.
Theodor Herzl expects Bentwich and his colleagues to write a comprehensive report about the land. Now it's time for the prestigious tourism agency to deliver 100 horses and mules with free English saddles. They provide top quality Indian tents. No fewer than 48 servants arrive, including a butcher, a chef, and a staff of trained waiters. הבחורה ליליאן הייתה הראשונה לעזוב את הקן. לא בקלות, אך עוד לפני צילום זה. המחזר הראשון שלה, בו התאבד קלוט, נחשד על ידי הרברט כלא בריא מספיק. ומחשש כי ליליאן תתעלמן בצעירותה, נפסל כמועמד לא ראוי. אחרי תקופה לא קצרה של דכדוך וזעם, התחתנה עם המועמד של הרברט, ישראל פרידלנדר, ועברה לגור איתו בניו יורק. כמה אירוני שרק מעט שנים מאוחר יותר, בעת שנסע זה להביא תרומות ליהודי אוקראינה מוכי הפרעות, נרצח על ידי שודדים קוזאקים. את זה אפילו הרברט לא הצליח למנוע. ואל ימים עברו, והבת השנייה לעזוב את הקן, ניטה, שסירבה להצעת הניסויים הראשונה של מייקל לאגה, מאחר והייתה מאוהבת בכלל במישהו אחר. אלא שגם הוא, ממש כמו במקרה של אחותה הבכורה, כשל במבדקים הרפואיים שהרברט ערך לו. מקץ 7 שנים נוספות נכנעה ניטה ללחצו של מייקל, שנתקבל אגב בברכה אצל הרברט בזכות כספו ומעמדו, ונאותה להתחתן איתו. את ירח הדבש עשו בפלסטינה. משעצרו לבקר בזיכרון את ידיד המשפחה הלל יפה, התאהבו במקום, וניטה החליטה שהיא רוצה לקנות הר ולנסות את מזלה בארץ הקודש. מייקל מימן והרברט התלהב מהצאצא הראשון שלו שמגשים את הציונות הלכה למעשה. וכך הוקמה לה חצר כרמל, או בשמה הרשמי, בית לנגה. ולמרות זאת, בזיכרון לא היה קל. מייקל התמסר לפסיכואנליטיקן שלו בחיפה והותיר את ניטה בגפה להגשים את חזונה בווילה לנגה. 9 שנים אחרי שהגיעו, בסופו של לילה מלא פיתולים, ספק מאפנדיצית, ספק מעודף חומרי הרגעה, היא החזירה את נשמתה לבורא. מה שעלה מהנתיחה שלאחר המוות לא פתר את תעלומת מותה, הוסיף אחת אחרת. היא מתה בבתוליה. בת 38 ונשואה מזה 10 שנים. אצל בעלה אוהב מותה, ואולי גם בתוליה, כמו גם שנים של טיפול, חיזקו עוד יותר את הדיכאון שהיה שרוי בו מאז ומתמיד. ואחרי שהציע ניסויים לעוד 2 אחיות נוספות לבית בנטוויץ', שם קץ לחייו ממש פה בחורשה. במקום בו הוקם ספסל לזכרם. הבת שאולי מרדה באביה יותר מכולם היא העשירית והצעירה בבנות, קרמל, הקרויה על שם ההר 2%. היא נדדה לברוקלין, שם התחתנה עם השידך המיוחס והמלומד שלה, לואי פינקלשטיין. אלא שחיי הנועם שציפו לה שם, שיממו או שמא קוממו אותה. כך קרה שלמחרת בר המצווה של בנה הבכור נטשה את בעלה וילדיה. וכאילו לא די בכך, הלכה בדרכן של אחיותיה הגדולות מרג'רי ודורותי והתנצרה. לא ברור אם עשתה זאת כדי לפדח את בעלה שהפך בינתיים לרב גדול ומנהיג הקהילה הקונסרבטיבית באמריקה, או בכדי לעצבן את אביה, שאולי כבר התחיל להתרגל לתופעה. כך או כך נטשה את הבורגנות והיהדות מאחוריה והחלה לנדוד ברחבי אמריקה תוך שהיא מתפרנסת מנגינה על פסנתר. האמת שזה לגמרי קשור לאנימציה, אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל כאילו הקונטקסט יוצר את הרגש שלא קיים שם באמת. האנשים אתה יודע, מי מצמוצים ועד אני פוחק שהוא מנפח את הסוסים שלו, מהפה ו... כן, אבל זה הכל... הכל בעצם בתסריט ובמין תיאטרון בובות ודחיפה מפה ודחיפה משם וקשה מאוד להסביר, כאילו זה פשוט המון מאמצים קטנים שמצטרפים ביחד למשהו. וזה פיור אפטר, נכון? אפטר ופוטושופ.
גם הקטע האחרון, ובכלל בתוך הסרט, זה כאילו את האנימציה, עשה מישהו אחר, יואב בריל, כלומר עבדנו ביחד, ובעצם אני ישבתי ועשיתי את, הפוטושופ, את הפוטושופים, והוא הזיז את הדברים. זה גם מאוד שדרג את, את הפרויקט, זה היה מאוד מעניין, לעבוד עם עוד מישהו. מה עוד רצית להגיד? מה? כן, כי יש נגיד הנפילה של, או נגיד זה שהיא אוספת פה את הצלב. כפטריאך נוקשה, בדקים רפואי, הר כרמל ונשואה. כך קרה שלמחרת בר המצווה של בנה הבכור, נגיד, זה שיוספת את הצלב, זה הלכה בדרכן של אחיותיה הגדולות מרג'רי ודורותי, כלומר, והתנצרה. זה אוסף דידזים? לא ברור אם עשתה זאת כדי לפדח את בעלה שהפך בינתיים. האיש בחליפה זה חזי שוחט, שוחט, והוא פשוט מצולם ליד שוק הכרמל על עמוד חשמל, וחתכתי וגזרתי ו... הפך בינתיים לרב גדול ומנהיג הקהילה הקונסרבטיבית. כמו תמיד, עשה עבודה מצוינת. קונסרבטיבית באמריקה, או בכדי לעצבן את אביה, שאולי כבר התחיל אבל בין השאר גם היה הרבה תמונות, והרבה מאוד מהעבודה הייתה לבחור את התמונות לפי הסיטואציה, ובגלל זה זה גם נותן עוד סוג של רגש, ולכתוב בעצם את התסריט, זה היה כאילו הרבה מאוד מהעבודה. אז זה בעצם, גמרו להכין את זה סוג של אתמול, וסרט שאני עובד עליו כבר עכשיו.